היי חברים, כאן מר שיבולת בעוד סרטון פורטנייט מיוחד. למה הסרטון הזה מיוחד? הוא בעצם אחד מהסרטונים שאנחנו הולכים לסכם את הסיפור של משהו בפורטנייט. היום בסרטון אנחנו הולכים לסכם את הסיפור של יצורי האלמוג החמודים שמצאנו בעונה שעברה. אבל שנייה לפני שנתחיל, תזכרו שיש אחוז יחסית גבוה מכם שרואה את הסרטונים שלי באופן קבוע והוא לא סאב, אז אם תוכלו ללחוץ דקה על הכפתור האדום הזה, אני ממש אשמח. תהנו מהסרטון. אם אנחנו נלך פה צפונה קצת, אנחנו נראה שבעצם יש את הכפר הסודי הזה שהיה במפה גם בעונה שעברה. זה כפר בעצם של סוג של גמדים קטנים שחיו ביחד עם פיסטיקס, ואפשר לראות שהכפר הזה הוא לגמרי מתחת לים. אם אנחנו נמשיך ללכת בעיקרון צפונה, ואנחנו נגיע לאי החדש הזה, דרך אגב, אם תשימו לב בריפלי מוד, האי הזה צף לחלוטין, כי זה אי חדש כאילו, די מצחיק שהוא צף, אבל בעצם אם נלך אליו, אפשר לראות שיש פה משהו ממש ממש חמוד. אם נלך לפה, אפשר לראות שיש פה ספינה. אבל זאת לא ספינה רגילה שאנחנו מכירים מפורטנייט, כי זאת ספינה ממש ממש קטנה. שימו לב שהשחקן שלי כנראה יותר גדול מהספינה הזאת, ואם נלך לפה, אפשר לראות שהחברים האלה בעצם בנו כפר. יש להם באר קטנה באמצע, יש להם נפחיה, יש להם את הבתים שלהם, יש פה הרבה מאוד עץ. הרעיון העיקרי הוא שבעיקרון לא רואים את זה עד שאתם לא הולכים לפה, ואז אתם שמים להם קצת עץ, כי בעצם אתם עוזרים להם לקדם את הסיביליזציה שלהם. בעיקרון כשמגיעים לפה אין את הספינות, וגם אין את הדברים בתוך החומות שהם בנו, ואתם צריכים פשוט להביא להם קצת עץ. זה גם achievement וזה גם ממש ממש מגניב. אפשר לראות פה שיש את הבחור הקטן הזה. הבחור הקטן הזה מחזיק גרזן, הוא לא כל כך יודע איך להשתמש בו, אבל אני יכול להבין אותו, העץ הזה בהרבה יותר גדול ממנו, והוא גם מנסה לעשות את שלו. ואם אנחנו נלך אפילו לפה, יש פה סוג של בחור שלישי שהוא, אני לא כל כך הבנתי מה הוא עושה, לפי דעתי הוא בעצם יוצר סוג של פסל כזה, וזה סוג של איזה בית מקדש שהם עושים בו איזה, לא יודע, איזה טקסי פולחן לאל מה שזה לא יהיה, שזה די חמוד. יש להם פה סוג של נר קטן במקום לפיד. כל המקום הזה פשוט מיניאטורי וחמוד ברמות, ואנחנו בעצם צריכים לנחות פה ולעזור להם להתקדם בסיביליזציה שלהם. שוב פעם אני מקבל וייב עצום מכל הסיפור של הגמדים והדובים מהעונה שעברה. ממש ממש נחמד, אני ממש אוהב כשאפיק עושים דברים כאלה. אתגר הלייק, יש לכם 5 שניות לשים לייק לסרטון הזה. 5, 4, 3, 2, 1. אם לא שמתם לייק, אז הבחור הזה, שקוראים לו כנראה פרד, ימות היום בלילה. זה בגללכם. אתם גרמתם. ופה בעצם האי של פישסטיקס ושל החברים הקטנים האלה סוף סוף גם יצא מהמים, ואפשר לראות שהם רוקדים פה. שלוק של קפה. מה שכן, זה לא אומר שהחברים הקטנים שלנו פה על האי הזה בעצם נעלמו, הם עדיין פה על האי הזה. אפשר לראות שהם אפילו עברו רמה, אפשר לראות שיש להם בתים קטנים חדשים עם סוג של מטריות קטנות. הבחור שפה חצב עצים כבר לא נמצא פה, ונראה שהם פשוט הפכו להיות שודדי ים, והם תפסו דג. עכשיו, יש להם את הרטייה הקטנה הזאתי, זה פשוט ענק. יש פה את הבחור הזה עם השפם, שהוא די דומה למר שיבולת כזה, שהוא פשוט על התורן, להסתכל לראות שאין אף אחד שמגיע, אבל תכלס, תסתכלו על הגודל של הדג שהם תפסו. הדג הזה בגודל של הספינה שלהם. אני כרגע מעל הים, ויש לי סיבה מאוד מאוד מוצדקת, כי אני רוצה ללכת לראות מה קורה עם החברים שלנו. אז כמו שאתם זוכרים, יש את החברים שלנו בקצה של המפה, שהם בעצם יצורי דג כאלה, יצורי עצה מוזרים, ויש להם סוג של כפר שגדל מיום ליום. פעם שעברה שעצרנו אותם, היה אפשר לראות שהם בעצם היו בתוך כפר מוזר כזה עם גדר. עכשיו אפשר לראות שיש להם המון המון בתים מיניאטורים, והם עברו לשלב של המצרים. כן, כן, הם בעצם הפכו להיות מצרים. יש פה בעצם ארכיטקטורה של מצרים, יש פה בית מקדש מוזר. אם נלך לפה, יש פה פירמידה מאוד מאוד מגניבה. לפי דעתי אמור להיות גם ספינקס, שהוא כנראה יתווסף בשלב הבא. אבל כמו שאפשר לראות, החבר'ה שלנו פה עברו שלב, ולאט לאט האבולוציה קורית אצלם בקצב מאוד מאוד מהיר. באמת שזה אחד מהשינויים היותר מגניבים, סיפור קטן על חבר'ה קטנים שבעצם מתפתחים במקביל לסיפור הסודי של פורטנייט. מדהים ממש, ובאמת אני חולה על הדברים האלה. אז כמו שראיתם בסרטון הקודם, בעצם הראיתי שיש פירמידות חדשות לאנשים הקטנים, ליצורים המוזרים הקטנים האלה, שהגיעו למפה. אבל מסתבר שזה לא הדבר היחידי שיש ליצורים האלה. אז אם אנחנו נלך למקומות הבאים, המקום הראשון זה ליד המגדלור, בעצם פה, אתם יכולים לראות שיש פה סוג של אבן גדולה, שבתוך האבן יש ספינקס.
הרעיון פה זה בעצם משימות שמביאות לכם XP, שכשאתם מרביצים לספינקס הזה, או לאבן הזאת, האבן נשברת, ואפשר לראות שאנחנו יצרנו לכאורה ספינקס קטן עם הפרצוף שלהם עליו. טאץ' מאוד מאוד מגניב, אני אראה לכם עכשיו את שתי המקומות הבאים. המקום השני שיש לזה זה בעצם אם אנחנו הולכים לפה, ליד בעצם המטוס, נלך קצת צפונה, אז זה כאן הבלוק הזה. והמקום האחרון זה בעצם ליד הבקתה הגדולה שלהם מפעם, זה בעצם בדיוק פה. השינוי הכי גדול שקרה בזמן האחרון הגיע למפה. אפשר לראות שהשארק לגמרי מעל המים. סתם, זה לא השינוי. השינוי הוא כמו שאתם כנראה יכולים לראות, קיבלנו את אטלנטיס. אטלנטיס זאת העיר התת-ימית, העיר האבודה שאקוואמן גר בה, אז בגלל שהמים בעצם חזרו אחורה, אפשר לראות שאנחנו כרגע יכולים להגיע לאטלנטיס. העיר הזאת הייתה מאוד מאוד קרובה למקום הזה של היצורי עצה, יצורי אלמוג המוזרים האלה, החבר'ה האלה, אבל ככל הנראה היא בעצם עיר ששייכת לפיש סטיקים או לדגי האלן. אלן! שבעצם הם מאטלנטיס. אז לפי דעתי השינוי הכי גדול שקרה, חוץ מזה שיש מכוניות בכל מקום ואפשר לנהוג עליהם, אני יודע, אני אגיע לזה, זה בעצם השינוי של החברים הקטנים שלנו. כן כן, אנשי העצה הגיעו לעוד שלב בהתפתחות שלהם. כמו שאתם יכולים לראות, הם נמצאים פה, אפשר לראות שיש להם סוג של טירות כאלה, שזה טירות של ימי הביניים, טירה מאוד מאוד גדולה כזאת, יפה של ימי הביניים, ואפשר לראות גם ש... יש להם מבנים, אשכרה מבנים, מזכיר לי קצת את טילד טאוורס, אתם יכולים לראות, יש פה בחור עם פיצריה, יש לו שפם קטן, יש פה שלט של משקאות, משקי אנרגיה, בחור עצלן פלוס המשקה הופך להיות סופר תותח שמדבר בטלפון, כי רק לאנשים תותחים יש טלפון ומשקפי שמש, ויש פה אפילו עוד שלט אחד, שנראה שזה שלט של המראה לחלל, אסטרונאוט עם חללית ברקע. עכשיו כל זה מגניב ממש, אבל אם אנחנו נלך עוד קצת ימינה למקום שהיה בו את הפירמידה, אפשר לראות שיש פה בעצם טיל. הטיל הזה זה טיל שאחרי שאנחנו מביאים לחברים הקטנים שלנו מהמתכת, הטיל הזה ממריא לחלל. בנוסף לזה יש פה עוד כמה דברים שמתקשרים לסיפור שלהם. יש פה את המדען הזה, שזה מדען קטן שפשוט עושה ניסויים. לפי דעתי בתוך המשחק אפשר לראות שיש פה משהו, זה סוג של פצצה על המגדל הזה, סוג של פצצה מוזרה כזאת. בנוסף, אם אנחנו נלך לפה אפשר לראות שפה יש בעצם את הספינה מהפרק הראשון של הסיפור, שהיא בעצם נמצאת פה, היא ספינה תרופה, כלומר כנראה שהיא טבעה באיפשהו בים והגיעה לפה, אבל אפשר לראות שיש פה סוג של משהו רדיואקטיבי. סך הכל אני ממש גאה בחברים הקטנים שלנו, הם הגיעו לדרך מאוד מאוד ארוכה, התחילו ממש ממש מכלום, ועכשיו תסתכלו, יש להם עיירה משגשגת, יש להם טילים שמגיעים לירח, והם פשוט מצליחים בחיים, כל הכבוד להם. עכשיו, אם אנחנו כבר פה, אני רציתי להסתכל על החברים שלנו, אנשי אלמוג, רציתי להבין מה קורה איתם, ומסתבר שקורה איתם המון דברים. מה שקרה זה שככל הנראה הם השמידו את עצמם, הסיביליזציה שלהם התפתחה כל כך שהם כולם הפכו לסייבורגים כאלה, והם השמידו לעצמם את כל הבתים, כולם עכשיו סוג של הפרצוף שהם חצי נמס, כולם מלאים בקבלים, פשוט די מזעזע, סוג של מה יקרה לנו בעתיד, יכול להיות שזה מה שהם מנסים לעשות פה. הפירמידות אפשר לראות שהן קבורות כבר, שכחו מהם לחלוטין, האלמוגים האלה הם חצי אלמוג חצי מכונה, סך הכל חזון אחרית הימים סטייל טרמינטור, מגניב ממש, ואת האמת שזה מתקשר באופן מאוד מאוד מגניב לסיפור עם איירון מן למיניהם, כאילו כל זה איכשהו מתאים. סך הכל אני ממש אהבתי את השינוי הזה של יצורי אלמוג. אז זהו, זה היה הסיפור שלנו להיום. אני יודע, סיפור פשוט מדהים, פשוט רכבת הרים של רגשות, מעניין מאוד איזה סיפור מגניב יהיה בהמשך של פורטנייט. אם אתם רוצים לראות עוד סיפורים מגניבים בפורטנייט, אתם יכולים ללחוץ למעלה ובעצם להיכנס לפלייליסט של כל הסיפורים שאנחנו סיקרנו. כמו תמיד חברים, אני הייתי מר שיבולת, אתם הייתם אתם, ועד הפעם הבאה, יאללה ביי. בהתחלה אמרו לי מה זה השם, החזרתי להם שאני לא השם, תראו חברים כי השם הוא מותג ואני פה יושב מאושר עד הגג, בום והשגתי את הבטל רויאל כבר, והלובי אומר לכם קל תקשיב לי פה טוב, כי זה המצב, פתחתם תיבה והלוט פה נגנב, בסופו של דבר את הפוד פייד לוקח, עגבניה או המבורגר, שיבולת מנצח